צהריים טובים לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-13 בפברואר 2008, יום רביעי, שעה 13:30 בצהריים, חוף דלילה וחוף קבר השייח. אז גם היום ירידה נוספת בטמפרטורות, גובה פני הים עלה באופן משמעותי, כרגע הוא כמטר עד מטר וחצי, תלוי איך מסתכלים. כיוון הסואל הוא דרום הערבי, והרוח ממש קלה מאוד, לא יותר מחמישה קשרים מערבית. הגלים עדיין יציבים ודי פתוחים, מומלץ ללכת ולגלוש בחופים פתוחים ולא בחופים סגורים כגון המרינה ומפרץ דלילה. אם כן, גם התחזית השתנתה לימים הקרובים, הסערה קצת נחלשה והסואל יתחיל לסגת. אמנם מחר עדיין הוא יישאר בגובהו הנוכחי, אבל לקראת יום שישי ושבת אנחנו צפויים לראות ירידה. עד סוף השבוע ותחילת שבוע הבא יש לנו עוד מספר ימי גלישה טובים. מומלץ ללכת ולנצל את התנאים היפים, בלי הרבה רוח וסואל דרום הערבי. שיהיה לכולנו רק טוב. להתראות.